ברשותך, יש קמפיין בתקשורת הישראלית על כך שישראל מרעיבה את העזתים. אני חייב להגיד לך, מהתמונות שאני רואה, אני חושב שצריכים קצת לרדת במשקל. אבל אפשר לקרוא לזה הרעבה סלקטיבית, כמו הזעזוע הסלקטיבי של השמאל, כי בתמונות רואים ילדים מאוד מאוד רזים, ממש מזי רעב, וההורים שלהם שמנים ובריאים, לפעמים אפילו אולי סובלים מהשמנת יתר, זה באמת תופעה, אני חושב שהיא... יש לנו את התמונה של האמא של הילדה שטענו שמתה מרעב, אסף, אולי נשים אותה? אתם חייבים לראות את האמא, בואו תראו אישה מורבת, אתם חייבים לראות. בואו נראה, יש לנו את זה? תעלו את זה טיפה למעלה, יופי, תורידו. זו לא אישה מורבת. לא, זו אישה שאולי אכלה את כל האוכל של הילדה שלה, זה... לא יודע, לא יכול... אישה שאכלה עז שלם. שאכלה את הילדה עצמה. כן, אבל חבר'ה, אם ילדה בת 4 מתה, בואו... רגע. ילדה